זה הבוקר של יום השלישי. עברתי לילה פה, בדיוק במקום שבו ישנים. הייתי פה יחיד וצריך עוד רכב באמצע הלילה. שירותים סגורים עד הקיץ. קר, אפשר לראות שיש פה קצת שלג. יש עכשיו איזה מינוס כמה מעלות לדף הכפפות שלי, אז זה בעיה שלי שקר לי, חפותי של כובע. ומה שממש נחמד פה זה שיש נחל פרטי. שתורם זה עוד יותר נחמד זה שכשעוברים אותו אז אפשר למצוא שיש פה שולחנות קמפינג, אפילו מקום שאתה יש. לא שאני רוצה, אבל זה נחמד. זהו, יש פה הרבה שלג, זה ממש ממש נחמד. עוד מוסיף ליופי הטבעי של המקום. אני ממש כבר בסוף עונה של החורף, אז הכל כבר מפשיר. כן, שגם זה הנחל שזורם פה, שזה מים של הפשרה. דוב! פאק! יש לי בעולר, אבל זה ממש יהיה מסביר אחר כך, אז לא. פס, אני צריך לראות.
צפיתי במפל המגדל, טאוורפול, מאוד נחמד, המון מים, רעש, וממשיכים הלאה. יש שלט שהוא סגור, אנחנו נמשיך, צריך לחזור אחורה די הרבה, שעתיים נסיעה. טוב, לא יודעת כמה רואים את זה, אבל באסה. שלא התקלחתי כבר כמה ימים, כל הגזרים החיים האלה עושים לך שריכנס פנימה, להתפתח עם כל הריח. הרמות של שלג. שלט של חניית נכים, קצת לי קשה לחנות פה כי הכל קפוא. מסתבר שזה לא נחל, זה לייק, אגם קצת קטן הייתי אומר, והוא קפוא לגמרי. האמת שחי גם מבין למה יש פה כל כך הרבה שלג, להבדיל ממקומות אחרים שהייתי בהם היום, שהגובה פה הוא 8200 רגל, שזה 2.8 קילומטר בערך, פחות או יותר, כאילו 9,000 רגל זה 3 קילומטר, אנחנו כמעט 3, מתקרבים, פשוט מדהים, כמה שיפה פה, הכל לבן, מלא עצים, יבשים טובים. תראו את הסקויה. פשוט וואו, הנה בערך כל ילוסטון, הכל פה וואו. הנה עוד לא מקום שלא אמרתי לו וואו. אגב, אני עם קצר, כאילו קר, אבל לא קר מספיק. כשישנתי בנבדה היה הרבה יותר קר, היה קר ברמה שהרעלתי מקור, לא תפילו בכלל לא להפסיק לזוז.
עד כדי כך. מעניין כמה המים חמים. הם בהחלט נעימים. הייתי נותן להם איזה 40 מעלות. ואין ריח בכלל. אנשים נורא קולניים, נמצאים בכל חור, עושים הרבה קולות. מקרבים לסופו של היום השלישי של הטיול. התוכנית יתחיל להדרים. רציתי פה את ירוסטון. יש עוד המון מה לראות, אבל נספיק זמן. אני אתחיל להדרים מכיוון אוברדם, אנטילופ קניון, אורשו בנד, אחר כך סן דייגו, אז הפארק הבא, יוסמייט. וזה אין פוקמון. מקווה שהוא יהיה לו פחות טוב מיילוסטון. יאלוסטון שהביא חותם עמוק מאוד.